התנועה מצומת רמי עד לצומת כרמיאל, זה קורה בגלל תאונת דרכים. בחיפה סדרות ההסתדרות עמוסות מאוד מצומת לב המפרץ עד לצומת הצריף. דרך פרויד עמוסה לכיוון מרכז חורף בגלל רכב תקוע. בכביש גאה, יש עומס מאוד במחלף גאה למחלף גבעת שמואל, רואי תזמן רבע שעה, תודה רבה לרואי. הפרה יהיה שם תושב חיים מטפל בו, ואחר כך בשבילך רבו תשע. דרך מחלף וולפסון עד למחלף דב הוז, לא צפון עומס ממחלף השלום עד למחלף קקל, זה קורה בגלל אוטו לדרכים יהודי הרבה כאן היום, בבקשה. אני חושב שאתה לוקח את זה בסדר, אני יודע, אני יודע. תודה.